עזר השם יתברך, יום יום, לסדר ויחי, חס, טבת התשע"ה. אתה צריך לראות, להתחזק, ביצר שיש, ביצר עויז, ולא להישבר משום דבר שעובר עליך. כי בזה היום צריכים המון איזחסקס, כי עובר על כל אחד ואחד מה שעובר. חכמי הקדושים אומרים, כי למולה נתפשוט לעין לירויז, לא היה מתקיים כרגע אם היה רואה איך שמימינוי ובשמאלוי מסתובבים אלפים ורבעבות קליפס ומשחיצים. היום אנשים אומרים אין שיידים, אין רוחויז, וצוחקים בזה. ולא מאמינים בזה. ואז אחד לא קולט, כשאדם חוטא, נדבקים בו שייד ורוחויז ומשחיצים. ואיך? הרי אנחנו לא רואים. על זה אומרים חכמי הקדושים, למעלה היו נותנים רשות לאדם לראות, היה נבהל מכל השדים והרוח והמחישים שעומדים מימין ומשמאל. עם כל זאת אנחנו צריכים להבין את זה בשכל האנושי, איך זה יכול להיות? אלא חכמי הקדושים אומרים שהשדים והרוח נקראים קצב מרירי. מה זה מרירי? שממרר חייב של אדם. הנה אדם קם בבוקר עם הצבוע טוב ועושה תוכניות, היום אני אביא המון כסף, היום אני ניסע לפה, לשם, היום אני אהיה הסוחר הכי מצלח, או אדם קם, היום אני אתפלל, היום אני אלמד, היום אני אקיים מצוות, ופתאום נופל על המרירות ודיכאון, והוא בעצמו לא יודע מה קרה לו. הרי ישבתי טוב וקמתי במצב רוח טוב, ופתאום נדבק בי עצבות ומורש חורר כזו, שאני לא יכול לתאר ממה זה בא. זהו השדים והרוחות והמשחיצים שמסבבים את האדם. ולכן אני מאוד מבקש אותך, תראה להתחזק ולא להתבלבל משום דבר. הקדוש ברוך הוא מלא יכול להורס כבוידוי. הוא נמצא ואין ולדו נמצא. מה שאתה הולך זה הכוח של הקדוש ברוך הוא. מה שאתה מתנונר זה הכוח של הקדוש ברוך הוא. מה שאתה רואה דרך העיניים זה הקדוש ברוך הוא. מה שאתה שומע דרך האוזניים זה מהקדוש ברוך הוא. מה שאתה בריח או נושם זה מהקדוש ברוך הוא. ולכן דע לך שמלא יכול להיות כבו ידוי. הקדוש ברוך הוא ממלא כל העולם וסובב כל העולם ותורך כל העולם. אין שום מציץ בלעד הקדוש ברוך הוא כלל. בלי הקדוש ברוך הוא אין לנו חייס. ואת זה צריכים להכניס בעצמנו. טוב טוב. ואם אדם תמיד הולך בצורה כזו, שהוא רק מסתכל על הרוחניות שיש בכל דבר, ושומע על הפנימיוס כוי לא יסבורך, כמו שאומר רבינו זל, שיח הסרן, סימן בייס, וכל הדברים צועק, כוי דה שם יסבורך. אומר רבינו זל, לקרות אמרה, חלק א' סימן ד' שהקדוש ברוך הוא מצמצם את עצמו מאין סוף דין תכלס, הוא מרמז לאדם רמזים להתקרב אליו. אם אדם שם לב לכל זה, אז יספור די כל פוי על אובן, כל פוי על אובן, ולא מתבלבל משום דבר. אבל תמיד באים קליפס ומשחיצים, שיידם ורוחו שברם אבוינו יסוב הרבים, כי כולנו מלאים חתום ואבוינס, וזה מה שמכניס אותנו בעצבות ובמרירות ובדיכאון. ולכן עליך לעשות כל מיני פעולות שבועים, רק להיות בשמחה. תפעיל תלטת של שמחה, ותרקוד מרוב שמחה. ובזה אתה תשבור את הקליפס המשחיצים, השדים והרוחות שמסובבים אותך. אם אתה עדיין לא מאמין שיש שדים ורוחות, קליפס המשחיצים,
תסתכל על עצמך, למה אתה ממורמן? למה אתה שבור? למה אתה דואג? אין לאלו שהתפשו בך כל אלו הקיטס והשיידם והרועץ, מכניסים אותך בעיקרון, ואתה קולט, זה השיידים, זה הרוחס, זה המשחיתם. ולכן אני שואל אותך, מה איתך? נחזור על הקודש ברוך הוא, זה ספור דקפה לאובן, ובאמס חוזרים על הקודש ברוך הוא. פותחים את הפה ומדברים על הקודש ברוך הוא כאשר דבר שראינו ותספר לקודש ברוך הוא כל מה שקורה איתך. ובאות הפרוט יש, וזה יוציא אותך מהפך שנפלת אליה. ולכן אני מאוד מאוד מבקש אותך, תיקח את עצמך בידיך ותהיה רק סוף ושמח ותראה סוף כל טוב, אך הרע יובה אלוי. אבל צריכים להיות עקשן גדול על שמחה. גם הייתי מבקש אותך, עכשיו אנחנו עוברים עידן מאוד קשה, מרזים רבנים, ראשי שיבס, אישי ציבור, שוכים את דמם על לא דבר. אני מבקש אותך אישית, אל תהיה מטלם, אל תתערב. כי מי שיש חלק לשפור דם של יהודי שעשה כל כך בשביל היהדות, שעשה כל כך בשביל התורה, הוא ישלם על זה מחיר כבד. ולכן, בואו נעמוד מן הצד, בואו לא נתערב. בין אלו שמחרחר הריב, בין אלו שמסיתים נגד רבנים, יירא השם וחוי ושמוי, אנחנו צריכים להאמין רק בקודש ברוך הוא ולכבד ולכר את תמיד החכמים. בן הזן אומר לקוט אמרה חלק א' סימן י' ד' כפי שאדם מכבד את עיר השם, כן ידוע שהוא מכבד את הקודש ברוך הוא. וחס ושלום אם אדם מבזה ומזלזל בעיר השם, דו לכם שהוא בשקט, מבזה ומזלזל בקודש ברוך הוא בעמנה. ולכן הכי טוב לא להתערב ולזכור טוב טוב מה שמרם אגרו יוסף סוס היוון עלינו עשה לעדות המזרח שהוא הקים ישיבות חמוד התורה ובתי ספר מדום ולילד לאור כל הרוח בוי, בארץ ישראל, הכל בזכותו. הוא העביר את התורה ליושנה, הוא עזר. עדות המזרח, שהיום יש יותר תלמידים, תלמידי ישיבה, ובנות ישראל, שלומדות ולומדים אמונה ותורה וקיום המצוות, הרבה יותר מאשכנזים במציאות. ולכן בואו נמשיך הלאה את דרך מרן סוסר יגן עלינו. ואוי ובוי מי שיבזה את שמוי ישלם על מחיר כבד מאוד. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו שכולנו נזכה כבר לראות במו עינינו בגיל השכינה וכל עם ישראל יחזרו בתשובה שלמה, ויהיה שלום ואהבה בין כלל נשמת ישראל, ונקבל את ממשיח עדכנו. נשלח את מלאדה טוב.